שינוי היה איזה משהו אחר שם, אז משהו היה אחר. דני, נראה לי שינה, אולי בגלל זה. דני, אולי. מה קשור? שינית שם, אתה יודע. לא, אין מצב. תשמע, גיימן נגן גוב אחר לגמרי, אחי, אני לא יודע מה הוא מכיר. אני לא שומע כלום, השירה של זלזניק, מה שאתה קורא. אני מצטער, אני לא מרוכז בגלל הבנות, צריך שיר איתן. לא, אני לא שומעת כלום בגלל הברס. זה לא בא לנו טוב, זה גילי. קרן שילמה לי עד ווליום מסוים. לא, כי הייתי במתקן כביסה ולא נשאר לי מטבע. רגע, איזה שיר אנחנו? לבד במדבר. זה טעות שלי, סליחה, אני בשיר אחר, מצטער.